ואני מתכבדת להזמין אל הבמה את פרופסור צבי ארד, נשיא המכללה האקדמית נתניה. שלום לכולם. חבר כנסת רוברט אילטוב, יושב ראש השדולה לחידוש הקשר עם צאצאי קהילות ספרד ופורטוגל, שגריר ספרד בישראל מר פרננדו דה קרדרה סולר, מר אשלי פרי מנהל השדולה ופרויקט רקנקטר, מר שי חרמש יושב ראש הקונגרס היהודי העולמי, דוקטור דוד אלטמן סגן נשיא בכיר במכללה האקדמית נתניה, פרופסור אבי גרוס ראש המכון לחקר יהדות ספרד והנופים במכללה האקדמית נתניה, חברי כנסת נכבדים, אורחים מרחבי העולם, מרצים נכבדים, אורחות ואורחים יקרים, צהריים טובים. בפתח דבריי אני מבקש להזכיר את ידיד המכללה וממייסדי המכון לחקר יהדות ספרד והנופים, מר אלי שליט ז"ל, שנפטר לפני חודשים ספורים ולא זכה להיות איתנו היום במעמד מרגש זה, כאשר כנסת ישראל מכירה בחשיבות הנושא שאנחנו עוסקים בו כבר הרבה שנים. אני רוצה להודות לחבר הכנסת אליטו ולחברי השדולה. אתם עושים מעשה חשוב ביותר לעם היהודי. אתם מעלים על נס את חשיבות הנושא, את החוב המוסרי של העם היהודי לבנים שרוצים לחזור ולהיות בקשר עם העם היהודי, ולכן תודתנו הגדולה לך ולחברי השדולה. אני מקווה שנצליח להעלות את זה למודעות של העם היהודי. גירוש היהודים מספרד בשנת 1492 על ידי פרננדו השני ואשתו איזבלה הראשונה, וגירוש יהודי פורטוגל, דרום איטליה, סיציליה וסרדיניה מסיים פרק חשוב בתולדות עם ישראל. הברירה שבפניה הועמדו היהודים, ולמען האמת ההיסטורית הוסיף שגם המוסלמים, הייתה להתנצר או לעזוב חסרי כל תוך 4 חודשים. גזרה שהביאה למותם של מאות אלפי יהודים, להתנצרותם של מאות אלפי יהודים ולהגירת המוני יהודים לארצות שאפשרו להם את הכניסה אליהם. הגירוש היווה אסון לאומי המצטרף לשורת אסונות איומים שפקדו את העם היהודי והפכו את ההיסטוריה שלנו לעקובה מדם. התקיים בנו הכתוב בפרשת כי תבוא, והפיצך השם בכל העמים מקצה הארץ ועד קצה הארץ, ובגויים ההם לא תרגיע ולא יהיה לך מנוח לכף רגלך, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך. הגירוש הותיר רושם משמעותי בשירה, בספרות ההלכה ובהתפתחות קהילות חדשות שאליהן הגיעו המגורשים מחצי האי האיברי. עכשיו, בחסדי השם, משקמה מדינת ישראל וחזון הנביאים על קיבוץ הגלויות בארץ ישראל מתגשם לעינינו, מוטלת עלינו החובה לחזק את המדינה, לקלוט את הבנים השבים לגבולם, לבססה על משפט וצדק, על מוסר ואנושיות, כפי שמתחייב מהציווי האלוקי למין האנושי, בצלם אלוקים ברא את האדם.
המכללה האקדמית נתניה הוקמה כדי לקדם את ההשכלה הגבוהה באזור השרון ובמדינת ישראל. המכללה רואה מחובתה לקדם עניינים חברתיים ולאומיים, לכן אנו קולטים באהבה סטודנטים ממוצא אתיופי ופותרים אותם משכר לימוד, וכך אנו קולטים עלייה מרחבי העולם, ביטחונה ומסייעים לביטחונה וקידום הקשרים של ישראל ברחבי העולם. המכון לחקר יהדות ספרד והאנוסים מטרתו לקרב נדחי ישראל ולהפכם לתומכי המדינה ובוניה. לא יכולנו להקים את המכון במכללה ללא התמיכה המוסרית והכספית של נדיבים כמו אלי שליט, זיכרונו לברכה, נמצאת איתנו גם רעייתו תיבדל לחיים, אנה, מר ניל דייוויס, גברת גלוריה מאונד ופעילי מרכז כת השלום שאפשרו לנו להקים תשתית לספרייה מחקרית על שם גלוריה ואלכסנדר מאונד זיכרונו לברכה, והתוו לנו קווי פעולה לפעילות המכון. הגדילה לעשות אגודת סבא באמצעות סם פינטו ומר שמואל צבא, שתרומתם הנכבדה מאפשרת לנו את הפעילות. אנחנו מתכננים והקצינו 4 דונם לעניין להקים מוזיאון לנושא יהדות ספרד והאנוסים. המכללה תקצה לזה בהמשך משאבים גדולים. לכנס של היום קדמה סדרה ארוכה של כנסים. אני רוצה להודות לשגריר ספרד בישראל שמכבד אותנו בנוכחותו ונמצא איתנו בקשרים קבועים, למר שי חרמש, יושב ראש הקונגרס היהודי העולמי, לעמותת רקונקטר, השותפים לפעילות המבורכת בנושא הקשר עם האנוסים, ולשדולה כמובן. אני רוצה להודות לכל העוסקים והתומכים בפעילות שלנו במהלך השנים. אני מודה לדוקטור דוד אלטמן שמקדיש ממיטב זמנו לפעילות המכון, לפרופסור מיכאל קורינלדי שהתנדב לכהן כראש המכון הראשון, ולפרופסור אבי גרוס שהחליף אותו בתפקיד זה. אני רוצה להודות למר שלמה בוסגלו, מנהל המכון, לגברות אסתי פיינרח ואסתי עופר, המטפלות בענייני המכון במסירות רבה. תודה למרצים, לכל המשתתפים שהגיעו לכנס מרחבי העולם. היו ברוכים. אני רק אסיים בדברי תודה. נמצא איתנו מר ליאון אדרי, ידיד המכללה, מתומכי המכון, נמצא פה עם כל משפחתו מרחבי העולם. ורב תודות. תודה רבה לנשיא המכללה האקדמית נתניה, פרופסור צבי ארד.